63 שנים אחרי שמאו צה-טונג יצא למלחמה נגד הזרים, בעיקר אמריקאים, ונישל את עשירי המדינה מרכושם, נראית סין דומה לאמריקה יותר מאי פעם. הסינים יושבים עם אייפד בטיסות ומחוברים לסלולרי ולרשתות החברתיות 24/7. על פי הסטטיסטיקה, בכל יום נפתח בסין סניף של פיצה האט, ובכל יומיים סניף של מקדונלדס. הכסף הוא האלוהים החדש שלנו, מודים הסינים ברחוב. וכמו שכולם רוצים למכור באמריקה, ואולי אפילו יותר, הכל רוצים למכור בסין. בשנים האחרונות התפתחה בסין שכבה של מיליוני צעירים משכילים בעלי שכר גבוה במיוחד, ועוד מאות מיליוני אנשים הצטרפו למעמד הבינוני. בשנים הקרובות תימשך הצמיחה מהירה בסין. מאות מיליוני תושבים יעברו לערים, יתחילו לעבוד ויכנסו למעגל הצריכה. זה מבטיח שההשקעות הגדולות בתשתיות יימשכו ושהביקוש למוצרים יצמח. הסיפור הישראלי של מדינת ההייטק שמשווק בעולם בהצלחה לא קטנה עובד גם כאן, והסינים מחפשים את המגע עם ישראל. כלכלת סין היא אדירת ממדים וההתמקמות בה מבטיחה הצלחה עסקית גדולה. אלא שפיתוח עסק בסין אינו פשוט. הוא מחייב מחשבה לטווח ארוך ואסטרטגיה, תוך הבאה בחשבון שהדברים יתקדמו לאט מהמתוכנן ויתקלו במכשולים. הרבה חברות מגיעות לפה בעצם וסומכות על אחרים. הדבר הכי חשוב שאני יכול להגיד הוא שצריך להיות עצמאים בהתחלה. גם אם מדובר על סיני אחד שעובד בשבילך לתקופה מסוימת, עד שאתה מתחיל להבין מה קורה פה, ואיך השוק שלך מתנהג, ומה שווים השותפים הפוטנציאליים, ורק אז להתחיל לדבר עם כוחות שונים על שיתופי פעולה כאלה ואחרים. הטעות הכי גדולה שיכולים לעשות זה להגיע לפה מישראל במטוס, לקשור כל מיני הסכמים, להתחיל לעבוד עם שותפים ברמה זו אחרת, ושנתיים מאוחר יותר רק לגלות שבעצם הדברים בכלל לא מתנהלים כמו שאתה חשבת. הדבר אולי הפחות טוב שיכול לקרות זה הצלחה פנומנלית במחירות מהר, ואכזבה גדולה מאוחר יותר כשמסתבר שבעצם אחרי המחירה אין שום דבר, אף אחד לא יודע לתמוך במחירה כמו שצריך. יש הרבה מקרים של חברות שמכרו מהר אבל לא הצליחו להביא את הכסף. ויש פה גלגל חיים שלם של עסק חי, ואם אתה לא פוגע בכל הנקודות הנכונות בעסק הזה, אתה לא תצליח לעשות עסקים איתו. איזה סוגי עסקים או ענפים יש להם פוטנציאל יותר מלאחרים? באופן כללי, יש פה חלון הזדמנויות אדיר לחברות ישראליות, בעובדה שחברות סיניות מנסות לצאת לעולם, ואין להם טכנולוגיה. כל חברה שמשתמשת בטכנולוגיה, בשביל המוצרים שלה. זה יכול להיות מתוכנה למחשוב בכלל, לתקשורת, ועד להארדוור מכל סוג שהוא. מקר הארדוור תעשייתי, רפואי. עכשיו, ישראל מצטיינת בטכנולוגיות האלה. הסינים היום מחפשים בכל מקום אפשרי טכנולוגיה על מנת לייצר את המוצרים הבאים שהם ימכרו בעולם. אין להם אותה. אנחנו כמדינה צעירה יחסית, קטנה יחסית, לא מאיימים עליהם. כשחברה סינית גדולה, פונה לחברה אמריקאית גדולה לקנות טכנולוגיה, זה פשוט לא יקרה, מכיוון שהם מתחרות גלובליות. הם צריכים בדיוק אותנו שנספק להם את הטכנולוגיה, שתאפשר להם להתחרות בחברות האמריקאיות. עכשיו, זה חלון הזדמנויות אדיר מבחינתנו. יש פה בכל תחום גדול ומוביל טכנולוגי, חברות גדולות מאוד, מעל מיליארד דולר, שרוצות לצאת לעולם. חברה מעל מיליארד דולר שרוצה לצאת לעולם ואין לה עדיין טכנולוגיה שלה, זה הזדמנות עסקית לחברות ישראליות, הזדמנות ענקית. יש בהחלט אפשרות לעסקים קטנים היום לקבל גם השקעות וגם תמיכה ניהולית ולהגיע לפה. אז יש הרבה אנשים שלא יודעים את זה. הם לא חושבים שיהיה להם את היכולות הניהוליות והכספיות להתמודד עם שוק הזה. אבל כדאי להם לבדוק. יש תשתיות היום שמאפשרות לעשות את זה. זהו חלון הזדמנויות לתעשייה הישראלית, שיכולה להגדיל את היקף המחירות שלה בסדרי גודל שלא הכרנו. אלא שהחלון הזה לא יישאר פתוח לנצח. הסינים לומדים מהר והשווקים כאן נהפכים תחרותיים יותר ויותר. היקפי הייצוא של ישראל יתרוממו באופן מרשים. אפשר להתווכח מאיפה זה בא, כי אם תבדקו לעומק את המספרים, תגלו שעיקר הייצוא הישראלי לסין זה בעצם כמה מינרלים. הייטק וטכנולוגיה, על אף שהרבה מאוד חברות פעילות פה, הוא עדיין במספרים קטנים. ואני חושב שזה רק מראה כמה הזדמנות פה למעשה עדיין לא מוצתה. ואני גם חושב שזה לא לעד. זאת אומרת, החברות הסיניות הגדולות שהיום חייבות לקבל טכנולוגיה, ויש להם עוצמה של חברות של מיליארדי דולרים, ימצאו את הטכנולוגיה. ואם הם לא יקנו אותה מישראל, הם יקנו אותה בהולנד, ואם לא בהולנד אז באיטליה, ואם לא באיטליה אז בגרמניה, או שהם פשוט ימציאו אותה לבד. לכן זה תמימות לחשוב שאנחנו נשב לנו שם במגדל השן, ופה לא יקרה שום דבר. הכל קורה פה,
מי שלא ידע להשתלב, מי שלא ינסה להשתלב בשנים הקרובות, יגיע לפה לשוק מאוד מאוד תחרותי שקשה מאוד להיכנס אליו בעתיד.